אנחנו רואים את זה גם הערב, ואם הוא ימשיך כך, אנחנו נראה את זה לאורך כל העונה. חסימה נהדרת עכשיו של מיינצי. ‫59-51. קזינס, וואה. ‫איזה חסימה של מיינצי, ‫וזו עבירה טכנית לליאור לובין. ‫סון מכניס את זה לבלקשיר עם דן. ‫בלקשיר מחטיא, ‫לקח את הריבון של עצמו ונחסם ‫על ידי דן את מיינצי. ‫בוא גליל תצטרך התקפות קצרות עכשיו. ‫זיו מבקש את הכדור חזרה, ‫מקבל אותו. ‫נכנס פנימה, זיו, נחסם. ‫כדור יישאר של גלבוע גליל.